ההפגנה כאן היום בעצם היא כתגובה למדיניות של ניר ברקת, של אלימות ברוטלית קולקטיבית כנגד פלסטינים בירושלים המזרחית, מדיניות שפשוט לא משרתת את הביטחון של העיר. היה שם סיטואציה די פשוטה, כשאנחנו היינו, של ילדים שפשוט זורקים קצת אבנים, הילדים אני מדבר על 12 ואפילו פחות, ומנגד רימונים וגז מדמיע וכדורי גומי. כרגע אני שומע מהפעילים שלנו שהמחנה נותק מחשמל ופשוט הציפו אותו בגז מדמיע, ככה שאנשים, ענישה מעין פעולת תגמול לזה שבבוקר היה פיגוע. עכשיו לא מדובר בזה שהולכים וחוקרים את המשפחה של הבן אדם שביצע את הדריסה, אלא פשוט יש שם בין 60 ל-80 אלף אנשים, בואו נציף אותם בגז מדמיע כי הם פלסטינים והם כולם אשמים. ניתנות כנסות לתושבים על דברים צרכים שבחיים לא היו קורים פה, לא פה ולא ברחובות שסביבנו. ניתנות כנסות על השלכת גרעינים על הרצפה. החליטו לתת כנסות חנייה ברחובות שלא ניתנו בהם בעבר. בתי הספר לא יכולים להכיל את כל התלמידים שנמצאים שם. הילדים צריכים ללמוד בשני מחזורים, בבוקר ובערב. כשאנחנו מסתכלים על מזרח ירושלים, אנחנו מדברים היום על 77% מהתושבים שחיים מתחת לקו העוני. מדובר במצב שיש מחסור של 10,000 דירות לפלסטינים, שהעירייה מסרבת לבנות אותו, ולכן התושבים עוזבים את העיר והולכים למחנה הפליטים שועפאט ולכופר עקב, שזה שכונות שמעבר לחומה, שבהם אין שום תשתית, אין סניטציה, אין שום פיקוח של העירייה, אבל העירייה גם לא מפקחת על הבנייה, אז יש שם בניינים מאוד מאוד גבוהים, ואנשים פשוט נאנסים להגיע לשם, לחיות בתוך בתים שהם בעצם מלכודות מוות. אנחנו צריכים להילחם גם בשביל שיהיה פה סוף סוף שלום, וגם בשביל לעצור את המדיניות המטורפת הזאת.